לכולם, אני שי צברי, פה, התלמידים בישיבה, עשו מעשנת, חבר'ה, מעשנת מדוגמת, סיימנו אותה, ממש, פה, ערובה, שחק עם ערובה, יפה, ערובה מתכווננת, תראה את הנסיעה, תראה, בלי לנסוע, פה ידית, עם הגה, יפה, תחזיר למקום, וגלגלים אחוריים. פה, תבעירה, תבעירה, כאשר, לפי בקשה של לקוח, הם דיברו איתו, הוא רוצה לפיתות. נוסף לזה שהיא מעשנת, גם שיהיה לפיתות. תרכיב את זה רגע. אם אתה לא יודע, אז אל תרכיב. סגור את זה. סגור. פה בעצם יש ידית, והידית בעצם מה שהופך את הפיתות. תוציא את זה. מישהו חייב לתקוע את הדברים. פה יש לנו מוט עבר, סוגרים עם הידית, ואז בעצם זה כשאין פיתות. פה בעצם זה תא הבעירה, תא הבעירה, פה רשת 6 מילימטר, ברזל, ברזל טרנסמיסיה, חבר'ה, ברזל טרנסמיסיה זה 6 מילימטר, הוא עבה מאוד, גם חזק, 6 מילימטר זה בסדר גמור לרשת, חזק, זה לא נרוסטה, חבר'ה. הידיות פה, כל הקפיצים, זה מנרוסטה. זה אנחנו עשינו, מנרוסטה. פה יש מוטליה, מוטליה. סוגרים, כמובן יש שעון, וסטופר לדלת. ידית. איפה הרשת פה? תרכיב אותה. פה נוסף יש לנו רשת, מי שירצה גזעים או סיר או משהו אפשר לשים, מי שרוצה לחמם בשר, פה זה ארגז, זה מדף, אם מפעילים גם חום רציני ומנקים את הפלטה פה, אפשר גם על זה לעשות פיצות, זה לא בעיה. חבר'ה, זה התלמידים פה בישיבה בנו, סוף סוף מוצר מוגמר שלהם, הם מצליחים למכור אותו. אז בהצלחה לכולם, כל טוב. פה בונים כבוד לפיצות. פה בונים כבוד שטח לפיצות. פה הדוד הגדול הזה והדוד הקטן מכינים אותם למעשנת נוספת. פה מכינים לגלגלים. בקיצור, המלאכה רבה ואין כסף, אבל החבר'ה יעשו את זה. אני רק מזכיר לכם, יש לנו קבוצת מסגרות בוואטסאפ, קבוצה של חובבים, אתם יכולים להצטרף. ישנם חבר'ה שמושלחים הודעות ביוטיוב, אני לא קולט אותם טוב. חוץ מזה, מה שאני ראיתי, ישנו בחור אחד שהתלבש על הסרטונים שלי ועשה קובץ של הסרטונים, נראה לי שהוא לוקח לי את כל הצפיות. אז חבר'ה, שימו לב על מה אתם צופים, והיוטיוב שינו לי את התנאים, אז אם תוכלו, לא, לייקים, לייקים לא מעניין, שיהיו מנויים, כל דבר חדש שיצא, תוכלו לראות יקיר. בהצלחה לכולם.